רבותיי, כל מה שאני מדבר איתכם, וזה רק ההתחלה, יש פרוטוקול, שלמה דיבר על זה, שנרשם לא על ידי ולא על ידי ארי ולא על ידי שמעון אור שנכח בישיבה. הפרוטוקול יוצג לכולם בקרוב על הדרישות שלנו. עכשיו עוד משהו שדרשנו, שזה כנראה העמיד להם קצת את האוזניים. דרשנו תפקידי ניהול. יש בחור בשם חיים פלץ שהוא המנהל המחלקה שם של כל הפרויקט הזה, הוא עמדו לו האוזניים. מה זאת אומרת תפקידי ניהול? אם כולם שכירים, אני רוצה שהשכירים גם יהיו מנהלי סניפים וגם פקחים וגם הכל. היית חבר, גמרנו. הוא עמדו לאוזניים ואמר מה פתאום? קפץ עליו העורך דין של יונתן פסי, וישבו שם 3 עורכי דין מאגד. אנחנו באנו גם כן עם 3 עורכי דין, 5 עורכי דין, ואמר להם, אתם יודעים שזה לא יעמוד במבחן משפטי, חבל לכם. אם אתם נהפכים לחברה, אנחנו רוצים תפקידי ניהול, כמו שאתם דורשים תפקידי ניהול, זה אותו דבר. זה אותו דבר. זה עוד דבר שביקשנו. לגבי דיבידנדים. לגבי דיבידנדים, יש לנו בהסכם הקיבוצי רשום, והיה ויהיו רווחים באגודה, תדון ההנהלה עם ועד העובדים, והם יחולקו או בתנאים סוציאליים או בתמורה כספית. החליטו באגד לתת לחברים מניית זהב. בסדר, תן לו מניית זהב. אמר לי מישהו בחדרה שיביאו לנו מניית ערד. כן, באמיתי. עכשיו מה קורה בסעיף הזה? דיבידנדים. הרי עד לפני מספר שנים חילקו להם דיבידנדים עם זה שלפניי ואני לא רוצה לדבר עליו, וישבו בשקט כי הם אמרו פעם זה החזרי כספים של המפנה, פעם החזרים של הקידום, מי שוותיק זוכר את זה. ואז נבחרתי ליושב ראש, אחרי 2 החליטו לחלק דיבידנדים, ואמרתי וואלה, כתוב, יש הסכם קיבוצי, תשלם לי גם דיבידנדים. מלחמת עולם, בלגנים, בבלגנים, בסוף נתנו חלק. והיום, כשהם הולכים לחלק דיבידנדים, הם תמיד לוקחים אותנו בחשבון. אומנם לא קיבלנו איזה 1.5 שנתיים, אבל היום שיושב את המזכירות, יודעים שיש פה 4,000 ומשהו עובדים, צריך לדאוג להם. אני בכוונה אומר לכם את זה עכשיו. קיבלנו שי 500 שקל, לפני איזה 2-3. ואחרי חודשיים הם החליטו לתת לחברים בנוסף ל-500 שקל עוד 300 שקל. היה 800 שקל, להסתיר לכם. ואמרתי וואלק לא יעבור. למה כתוב בהסכם הקיבוצי שאנחנו נקבל שי כמו החברים. הם באו וטענו שזה בא מחברות הבנות. מה זה חברות הבנות? חברות הבנות זה לא כסף שבא מפה ועבר לשם. לא ויתרנו. 1 שנה ומשהו של מאבק, ואחרי 1 שנה ומשהו לא הסכמנו לשבת איתם על שום דבר. באו, אמרו, קח את 300 שקל. נכניס לכם לתלוש. אמרתי, לא רוצה בתלוש. נתת להם בתלושים, תן לעובדים שלי בתלושים. וקיבלתם עוד 300 שקל. זה לא 300 שקל. זה לא 300 שקל. למה אם אני אראה לכם פה איזה חברות יש לאגד בחוץ, תתבלבלו. אמרתי היום 300 שקל, מחר ייכנס להם 30-40 אלף שקל מחברות הבנות. זה העניין של העיקרון. ויותר מזה אמרתי גם לנועם וגם לשמעון, תן לי את 300 שקל ונשקול לתרום אותה. נשקול גם לתרום אותה. חברות בנות באגד, רק לסבר את האוזן, בפולין ובהולנד יש להם 3,500 עובדים. רק בפולין ובהולנד. יש להם מגרש של נדל"ן בפולין ב-170 מיליון שקל. זה הכל כתוב פה בספר. אגד שותפה בהמון חשמליות בפולין, בהולנד, שותפה ברכבת הקלה פה,
אגד יש לה פה, אם אני אפתח לכם, אתם תתבלבלו. אגד יש להם, חוץ מאגד, נראה לי אגד כבר נהיינו קטנים. המסביב הוא יותר מה שנמצא. לכן, הנושא של הדיבידנדים, ואני חוזר על זה,